אוטוטו יקבל צו ראשון שאתם תדעו שאני הולכת להיות לוחמת. רק למה? אני לא רוצה. זה מסוכן, אומרת לי, אמא, את מבינה מה שאת עכשיו אומרת לי? חבר'ה צעירים מתגייסים כדי להגן על מדינה ונהרגים, ואת רוצה שאני אשב באיזשהו משרד? לא מתאים לי. שקיבלה צו ראשון והלכנו איתה לרופא, אז קיבלה פרופיל נמוך מאוד בגלל המשקפיים. ואמרה לי, אמא, בכל זאת אני אקח משהו משמעותי, אני רוצה להגן על מדינה ואני רוצה להכיר את עצמי. זה מה שהיא עשתה. יושבת בחמ"ל, בת 20, ומדווחת בזמן התופת מ-12 עד 4 הייתה במשמרת, מ-4 עד 8 בכוננות. אני שאלתי אחד שהצליחה לי להיחלץ. אמרתי, תקשיבי, למה שירה לא כתבה לו ולא התקשרה. היא אמרה לי, לא רצתה להדיק אתכם. הייתה רגועה, כאילו הרגשתי שהיא יודעת מה יקרה עכשיו. הם עשו הכל. התצפיתניות דיווחו חודשיים. היא לא אמרה לי כלום, אבל לחברים אמרה. החופש אחד אמרה לי, אמא, כל מה שקורה לטובה לומדים את זה. אני רוצה שתהיו עם אבא מאושרים, שמחים ותטיילו בעולם, אני אוהבת אתכם. זה מה שאנחנו עכשיו מנסים לעשות. בלי חיילים אנחנו לא יכולים להתקיים. המדינה מתקיימת רק בזכותכם, שאתם מוכנים לעמוד בשביל המדינה. תודה רבה לכם.